שלום כולם, כאן בועז פייר ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השני לתשיעי בנובמבר 2019. אני כאן עם ג'ורג'ה ששוכבת פה בצד, נכון ג'ורג'י לולו? אל תזיזי לי את המראה שעושה לי רפלקשן על הפנים של האור, זה לא יפה, זה לא יפה ג'ורג'ה. אני בכוונה שמתי אותה פה בשביל שהפנים שלי לא יהיו חשוכות בצד אחד. אז חברות וחברים, אנחנו בתוך זמן מאוד טרנספורמטיבי, זמן שאסטרולוגים דיברו עליו שנים, הזכירו אותו כבר חודשים, אני מזהיר ממנו כבר שבועיים. זה שאני אסטרולוג ואני יכול לראות את הדברים האלה קדימה, לא פותר אותי מלשחות בהם גם כן, ואני גם עובר טרנספורמציה מאוד גדולה בחיים שלי. ואני מנסה להזכיר לעצמי כל הזמן את מה שסיפרתי לכם בסרטון הקודם, שאנחנו צריכים לתת לגל הזה לקחת אותנו ולגלוש עליו לא מהר מדי וקיצוני מדי עם הפעולות שלנו, כי אז אנחנו נקדים את הגל ונתערבל בתוכו, ולא לאט מדי, כי אז אנחנו נשאר במדבר של האתמול. אז למצוא סינק, למצוא הלימה עם ה... שינוי שכרגע מתרוחש בחיים שלכם, ולהבין שכנראה שיש לכך סיבות, סיבות שאולי אנחנו לא לגמרי מודעים אליהם עדיין. השבוע הזה הולך ונהיה אינטנסיבי. המסר שלי אליכם הוא "It ain't over until it's over". זה לא נגמר עד שהגברת השמנה שרה. כלומר, אל תחשבו שהזמן הזה עבר, הוא עוד לא עבר, והוא הולך להיות יותר קיצוני לקראת יום שלישי, כאשר יום שלישי הוא עשי, עם מרובה בין הכוכב הלוחם הצעיר אל המלחמה ארס מרס, ובמרובה לפלוטו הדס אל השאול, אל הרי הגעש, שאחראי על כל הלווה הרגישית הזאת שחיה בתוכנו וזולגת לנו החוצה לפעמים. הם נמצאים בהיבט שהוא היבט קונפליקטואלי, היבט אגרסיבי ביניהם. זה זמן שידוע לשמצה בכך שהוא מביא קונפליקטים גם בחיים האישיים שלנו וגם בעניינים ציבוריים, אפילו עניינים של ממשלה ושלטון, וחס וחלילה אנחנו יכולים לחוות או פעולות טרור או טרגדיות ציבוריות או מלחמות או פעולות צבאיות. זה זמן עם המון אגרסיביות, אגרסיביות צבאית וגם חוסר רצון לוותר. כלומר, אנחנו צריכים כולנו להישמר מלהיות אגרסיביים מדי ואכזריים מדי, ולרצות להחזיר ולהראות וללמד ולנקום בזמן הזה, ולהיזהר מאנשים שיכולים להיות כאלה כלפינו גם כן. באמת לנסות לעבור את הזמן הזה שמתחיל להיות יותר ויותר טרנספורמטיבי, יותר ויותר גורם לשינויים רחבים בחיים שלנו, והשינויים האלה ילכו ויהיו קיצוניים יותר לקראת ינואר, כאשר ינואר הוא השיא, וזה המשיך איתנו עד מרץ. כלומר, אנחנו צריכים פה נשימה. הנשימה הזאת, אפשר להגיד שבסוף השבוע הזה יש לנו קצת רגיעה, וזה טוב. ביום שישי בשמיים יש לנו משולש בין השמש לנפטון. זה זמן לדבר עם המוזות, זה זמן לקחת את כל מה שקורה לנו בחיים ולהמחיז אותו, לשורר אותו, לכתוב אותו, לצייר אותו, לרקוד אותו, להוציא אותו החוצה בדרכים יצירתיות או רוחניות, לעשות עם זה עבודה. גם הטבע יכול לעשות לנו טוב, להיות בטבע יכול לעשות לנו מאוד טוב, לעמוד להרגיע אותנו בתקופה הזאת, והעבודה שלנו יכולה להיות יותר רציבה ועם קצב יותר נמוך, ואנחנו יכולים להרגיש כאילו קצת ירד לנו הלחץ, שזה טוב. תזכרו שאנחנו בנסיגת מרקורי, בעקרב, כל העניינים האינטימיות שלנו עוברים הסתכלות מחדש, תפעלו עם המרקורי שלכם, כאילו נמצא 180 מאיפה שהוא נמצא במפת הלידה שלכם בזמן הרטרוגרד. כלומר, אני, יש לי מרקורי בשור, אני פועל איתו בזמן הרטרוגרד כאילו מרקורי בעקרב. אני אוהב מרקורי רטרוגרד, כי זה נותן למרקורי שלי הרבה עוצמות. הוא מזיז את הסירה. הוא לא נינוח כמו המרקורי בשור. איפה הוא? אצלכם במפה. תסתכלו מה עומד ממול, תדעו לעבוד עם המרקורי שלכם יותר טוב בזמן רטרוגרד. אני רוצה להזכיר שהקבוצות נפתחות איתי עכשיו ממש בנובמבר. יש מקום לאחרונים ואחרונות שרוצים להיכנס, גם לקבוצות המתחילים וגם לקבוצות המתקדמים, גם וובינארים מאיפה שתהיו מסביב לעולם, וגם פרונטלי פה אצלי בדירה. אז 10% הנחת בזק למצטרפים ברגע האחרון על כל מחיר הקורס, וכמובן ניתן ליצור איתי קשר דרך הפרטים בסוף הסרטון, גם לייעוצים אישיים.
ובכל שאלה, תודה שאתם מקשיבים, תודה שאתם מפיצים, תודה שאתם מגיבים, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. שיהיה לנו סוף שבוע מוצלח ושבוע מעולה, שנחיה הרבה ונשגשג, כאן בועז פיילר, להתראות.